שלום לכולם, ברוכים הבאים להתבוננות. בינה מלאכותית, מהי בכלל בינה מלאכותית? מהן המעלות הגדולות שלה, התועלות שלה, שכדאי לכל אחד מאיתנו, בטח לחברות, לעסקים, לארגונים, אבל בטח גם לנו, למי שיוצר, למי שיוזם, למי שיש לו רעיונות, מי שרוצה לפתח את הרעיונות שלו, מה הכלים? איזה עוצמות היא יכולה לתת לנו? הרבה מתייחסים לבינה מלאכותית כאל AI, כאל איזשהו קסם. זה לא קסם, זה כלי עוצמתי. גדול, שצריך לדעת להשתמש בו, כמו כל טכנולוגיה. מהן המגבלות של בינה מלאכותית? איזה מגבלות יש לה שאנחנו צריכים לדעת להביא מעצמנו כישורים מיוחדים כדי להתגבר על המגבלות של הבינה המלאכותית? הרבה פעמים אנשים מפחדים מבינה מלאכותית. למה? כי הם חושבים שהבינה המלאכותית תחליף להם את מקום העבודה שלהם. ובאמת, בינה מלאכותית תיתר, וכבר היום מייתרת לא מעט מקומות עבודה. אנחנו רואים את זה במגוון של תחומים. אבל המשימה, חשש כזה היה תמיד, בכל התפתחות טכנולוגית, מהותית, כל קפיצת מדרגה, חששו שהטכנולוגיה החדשה תגרום לתוהו ובוהו, לכאוס, לבעיות מוסריות כאלה ואחרות, ואחר, ובסוף אנחנו רואים של הטכנולוגיה, להתפתחות הטכנולוגית, ובייחוד לבינה המלאכותית, יש תפקיד מאוד משמעותי. מה התפקיד של הבינה המלאכותית? לעזור לי לנצל כוחות גבוהים יותר, זאת אומרת, לעזור לאדם לגלות כוחות גבוהים יותר שמצויים בו, לתת למכונה, לתת למחשב, לעשות תפקידים שלי קשה, ייקח הרבה זמן, אני לא יוכל להגיע אף פעם לרמות שהמחשב יוכל להגיע וכולי וכולי וכולי, וכו ולאפשר לי להתעלות, להוציא לא מתוכי כישורים, כוחות, כלים גבוהים יותר, שיעזרו לי להפיק מעצמי יותר. ולכן... כל טכנולוגיה יש לה חשיבות, היא לא באה סתם לעולם. טכנולוגיה באה לעולם, קפיצה טכנולוגית באה לעולם כדי שאנחנו נשתפר, כדי שאנחנו נשפר את היכולות שלנו, כדי שנשאף גבוה יותר, כדי שנחלץ מעצמנו יותר. ולכן, אנחנו לא צריכים לפחד שבינה מלאכותית תחליף בני אדם, כי היא נועדה לשרת בני אדם. אלא מה אנחנו צריכים לדעת? איך אנחנו מפתחים את הכישורים שלנו כדי שנוכל לנצות, לנצל יותר את הכוחות הגבוהים שלנו ולנצל את הבינה, הבינה המלאכותית תוך כדי זה שאנחנו מנצלים את הכוחות הגבוהים שלנו? זו השאלה. כמובן שיש לא מעט, או יש, אני לא אגיד לא מעט, אבל יש, יש כמובן אמ, סכנות כאלה ואחרות עם בינה מלאכותית, כמו שהיו תמיד, אמרנו, בכל התפתחות טכנולוגית. יש סכנות של... אמ, חשש מוסרי שפתאום איסוף מידע יוביל להעדפה כזאת או אחרת. יש מגוון של סכנות, זה לא חלק מהפודקאסט שלנו. התגברו על סכנות. בכל התפתחות, באוטו חדש, סכנה של יותר תאונות. בכל דבר שאנחנו מייצרים שהוא טוב יותר מהקודם, יש סכנה מסוימת, בכל התפתחות יש סכנה. צריך לדעת להתגבר על הסכנות, הסכנות לא אמורות לגרום לנו לא להשתמש בכלים המיוחדים שיוצרים. ואחד הדברים, בינה מלאכותית זה דבר, כבר התחילו לפתח משנות ה-50, מ-1956. בשנים האחרונות ביתר סט, אבל מה שקרה בשנים, בשנה, אני חושב, האחרונה, אפשר להגיד, שהיא הפכה להיות נחלת הכל לא רק ארגונים וחברות גדולים שיודעים להתעסק ולהשתמש בכוחות של בינה מלאכותית ב-AI, אלא כל אחד מאיתנו יכול עכשיו להשתמש בבינה המלאכותית, וזו מהפכה, וצריך לדעת להשתמש בזה. אוקיי, בואו נתחיל בכמה שאלות. לפני שנגיע לשאלה המרכזית שלנו, מה הכישורים שאנחנו צריכים לפתח כדי להשתמש נכון, להצליח עם בינה מלאכותית, לנצל את הכלי החדש הזה לא לוותר עליו. מהי בינה מלאכותית? טוב, זה, זה נשמע, אמרנו, שם מעולם הקסמים, היי, היי, בינה מלאכותית, אבל בסופו של דבר, זה סוג אחר של תכנות, מהתכנות שהיה קיים והיה רווח, שהמטרה שלו היא מה? שמחשבים, מכונות, ידעו ללמד את עצמם, ידעו להתמודד עם מידע שלנו קשה להסביר, ידעו לאסוף לצרף הרבה מידע, הרבה אה, דאטה, ולרכז אותו, וללמוד ממנו דברים מסוימים. זאת אומרת, אם פעם... אם האופן הרגיל היה שבו אני רוצה שמשהו יקרה, לי יש רעיון, חלום, חזון, אני היזם. אז אני הולך למתכנת, אומר לו, תכנת לי ככה, ככה וככה, ואני אומר, והוא מתכנת את בדיוק מה שאני רוצה ממנו, והוא יודע לתרגם את החלום שלי לשפה מחשבית, ובסוף וה... המחשב או המכונה יודעת לעשות בדיוק מה שאני מבקש ממנה. זאת אומרת, בחשיבה הקודמת, בדרך קודמת של עבודה, של תכנות, אני אחראי על התוצאה. אני יודע בדיוק מה אני רוצה. מה הבינה המלאכותית עושה? היא אומרת, אני לא רוצה לשלוט בתוצאות. אני רוצה לתת לך, למכונה, לאפשר לי מגוון של תוצאות על ידי לימוד, על ידי קיבוץ של דוגמאות. זאת אומרת, במקום עבודה על תכנות, יש את התכנות כמובן בבינה המלאכותית, אבל העיקר הוא לא התכנות, אלא קיבוץ הדוגמאות, המקרים, האירועים שקרו, מסד הנתונים. ואפילו יכולת להמציא מסד נתונים חדש על בסיס, כמו שמי שמכיר אה, אה, בגוגל, כשאתה משווק או בפייסבוק, כשמישהו משווק, מריץ אה, איזה פרסום מסוים, אז יש קהלים ויש קהלים דומים. look alike. קהל דומה בעצם אומר, אני יודע למצוא לך קהל, דומה למאפיינים של הקהל שביקשת ממני. זאת אומרת, בינה מלאכותית בסופו של דבר יודעת לייצר נתונים מעצמה. אבל הרעיון המרכזי זה שהיא לוקחת דוגמאות, אוספת אותן, ואומרת, רגע, רגע, על בסיס הדוגמאות הללו, אני יודעת לעזור לך או לך לקבל החלטות טוב יותר, להוציא מעצמך יותר. זאת אומרת, היא עובדת אחרת, היא לא מבקשת, אני, היזם, לא מבקש מהמתכנת שיביא לו תוצאה, הוא מבקש מהמתכנת, באמצעות תכנות של בינה מלאכותית, שזה דרך אחרת של תכנות, שהמכונה תחשוב על כל האפשרויות הקיימות ותציע לי את ה... את הדרך הטובה ביותר, זאת אומרת, את הדבר המתאים ביותר עבורי, למשל, אם אני רוצה, נגביל את זה, אם אני רוצה לתקן רכב, אז אם הייתי, נגיד, פעם מכניס רכב למוסך, מכניס אותו למחשב, ואומר למחשב, תתקן לי בדיוק את זה ואת זה, ואת תדע מה צריך לתקן. היום אני אומר למחשב, תסרוק את כל האפשרויות, תראה אם משהו לא בסדר עם דרך הנסיעה, ולפי האופן בו שבו אתה סורק, תדע להציע לי את הבעיה הספציפית, בעיה שמעסיקה את הרכב שבגללה הוא לא מתניע, בגללה הוא תקוע וכולי, ומתוך זה נדע לפתור את הבעיה, או שהמכונה תפתור בעצמה את הבעיה. זאת אומרת, שהבינה המלאכותית היא דרך חדשה של תכנות, שהיא עובדת באופן אחר, במקום לכפות תוצאות, היא מבקשת מהמכונה כאילו לחכות אינטליגנציה אנושית, לחשוב על מגוון של מקרים לפי דוגמאות רבות שהיא עוקבת אחריהן. ולכן היא מתבססת בטבע שלה לא על תכנות, אלא על... ודאי שיש תכנות, אבל לא זה היסוד של בינה מלאכותית, אלא על מסד נתונים. בלי מגוון רחב של נתונים שיעזרו לה לחשוב ולבדוק אפשרויות ולהמציא נתונים מעצמה, היא לא תצליח להציע לי חלופות או לבנות לי שיר חדש. ולכן בינה מלאכותית עובדת בכל כך הרבה דברים, בבידור, אומנות, כתיבה. אני יכול לבקש ממנה שתכתוב לי רומנים, כי, כי אני יודע מה לבקש ממנה, והיא יודעת לקחת כל כך הרבה דוגמאות ולאסוף אותן ולשזור אותן יחד. בצ'טבוט, למשל, בתקשורת, טכנולוגיה יכולה לחכות. בצורה קרובה יותר, התנהגות אנושית, בעיצוב, באדריכלות, בכל כך הרבה, במדע, ברפואה, בכל כך הרבה מקרים, היא יכולה לעזור לנו, כי היא עוזרת לך להבין מגוון רחב של דוגמאות, בעיות מקרים, ולדעת איזה מהם יכול להתאים יותר לך, וליצור גם משהו שמתאים יותר לך. ולכן, יותר מידע, ככל שיהיה יותר מידע למערכות, יהיה יותר אפשרויות, והיא תהיה יותר חכמה באופן הזה. אלא מה? צריך רגע, עכשיו אנחנו רוצים לגעת בנקודה שלנו. זה פחות או יותר בינה מלאכותית. כמובן, אנחנו, אנחנו בינה מלאכותית for dummies, אנחנו לא מתכנתים, אנחנו מבין, מבינים את הרעיון. יש שני סוגי מחשבה שאנחנו, בני אדם, נוקטים בהם. אחד זה מחשבה, הייתי קורא לה אפילו קונקרטית, אינדוקטיבית, ש, שמסיקה מתוך מגוון של פרטים, ויש מחשבה מופשטת. או אם אני הולך רגע לספרות החסידות, יש שני סוגי... חשיבה שיש לאדם, שהן הפוכות מדי פעם, לפעמים נשענות אחת על השנייה. יש הבנת המציאות ויש הבנת המהות. בינה מלאכותית עוסקת בהבנת המציאות. היא לא, אין לה חשיבה מופשטת, מעמיקה יותר. היא לא יכולה, מה שעושה בעצם חשיבה מהותית, שואלת שאלות עומק, מנסה להגיע לשורו של הדברים, צריכה להבין לא רק את המציאות החיצונית, יש מה שנשקף, אלא את הנקודה עצמה. זה לא יכולה לעולם להגיע בינה מלאכותית. כרגע, אני יודע, לעולם, מה יהיה בעתיד, אי אפשר לנבא. כרגע אין לה את הכלים, למה? כי היא מתבססת על, על מידע, על נתונים. היא לא שואלת שאלות, היא נותנת תשובות. <laughs> בינה מלאכותית לא יודעת לשאול שאלות, היא יודעת לתת לי מגוון של תשובות, שזה נפלא, נהדר, עוזר בכל כך הרבה דברים. אבל היא לא יודעת להיות יזמית במובן של לפענח רגע נקודה גבוהה יותר, של לתפוס, אולי, אולי צריך לה, להעמיק בזה טיפה יותר. בגלל שהיא עובדת על קיבוץ של ידע וקיב היא לא יכולה להגיע לדבר מופשט. דבר מופשט, אולי ננסח את זה ככה, מספרות החסידות, ואז יהיה יותר קל להבין את זה. הבנת המציאות נקראת ששייכת לכוח הבינה בנפש. מי שלא יודע, יש שני כוחות מרכזיים שפועלים בשכל על פי ספרות החסידות והקבלה, כוח החוכמה, כוח הבינה. כוח הבינה אחראית על הבנת המציאות. מה זה הבנת המציאות? שאני מבין את הפרטים החיצוניים. אני לא מבין... את המהות של הדבר, אלא את התועלות, את ההקשרים, את הדרכי ביטוי במציאות החיצונית. למשל, במערכת יחסים, מהו הבנת המציאות? טיב הקשר, מספר הפגישות שאנחנו מקיימים, איך אנחנו מדברים אחד לשני, כל הביטויים החיצוניים של הקשר זה הבנת המציאות. יש גם בנהיגה, מה זה הבנת המציאות? שהאוטו נוסע חלק, ללא תקלות, אתה רואה. שהבינה המלאכותית שמכוונת את הרכבים המודרניים, היא יודעת להגיד איפה יש רכב אחר, איפה יש וכולי, והיא לא מבינה את המהות של נסיעה, שתכף נבין מה זה, והיא יודעת להבין מה זה המציאות, שדבר נפלא. המהות של עסקים, המציאות של עסקים, מהי הבנת המציאות? יחסי חליפין, תניעה המכירה, מה אתה צריך, אני מציע לך, מה שצריך. מהות של עבודה, מה זה? מתן שירות, מתן מוצר, קבלת רווח. אחרי שאני מוריד אותו, את העלות, ואתה יש לי רווח מה, מה, מהיחסי חלפין הללו. זאת אומרת, אומר הרבי הרש"ב, אומר אמירה מאוד יפה, הרבי החמישי של חב"ד, מאוד מעמיק, הוא אומר, הבנת המציאות היא הבנת התמונה הכללית, הציור החיצוני של הדברים. את זה בינה מלאכותית יודעת להשיג, שזה מהפכה. אפילו מבחינה רגשית, היא יודעת להבין את הבנת... הוא לא אומר, בינה מלאכותית יודעת להשיג, את זה אנחנו אומרים. אפילו מבחינה רגשית, בינה מלאכותית יודעת להשיג את ה... יודעת להבין איזה רגש אתה, אתה, אתה עכשיו מתמודד איתו. איך יודעת להבין? יודעת שאם יש לי שיוורון בקול, היא יודעת לזהות קולות. ואם יש לי קצת דמעה בעיניים או פנים נפולות, היא יודעת לבדוק תווי פנים, לבדוק קול, לבדוק דופק, לבדוק מגוון של פרמטרים כאלה ואחרים. התוצר של הפרמטרים הללו, אני סובל מדיכאון או מחרדה, לא משנה. ולא מבינה לעומק מה זה דיכאון וחרדה. היא לא מבינה לעומק את הנפש. היא מבינה שעכשיו אפשר לזהות, וכן, זו מהפכה, שהיא יודעת לזהות היבטים רגשיים, או יודעת לזהות היבטים מוחיים כאלה ואחרים. אז אומר הרבי הרש"ב שכל השגה היא בריחוק מן העצם. זאת אומרת, בריחוק מן העצם כדי להבין, ליצור בהירות רציונלית. אני צריך להתנתק מהדבר עצמו, ולהסתכל עליו קצת מרחוק, באמצעות כל מיני שאלות אנליטיות, קר קרות כאלה ואחרות. זה עושה ספירת הבינה. זה עושה השכל שלנו, זאת אומרת, אני מנסה להבין רגע את המציאות החיצונית פה, אני עוד לא מבין את המהות של הדברים, אני לא תופס את הדבר, אני צריך כסף, אני עוד לא תופס את המהות של כסף, אבל, אבל זה הישג עצום. את זה בינה מלאכותית יכולה לתת לנו, כי היא תופסת את המציאות בגלל ריבוי הפרטים, ריבוי הדוגמאות שיודעת להשוות ביניהם, להגביל ביניהם, לדעת את הסיבה להם, לראות את ההקשרים ביניהם. עם טעויות כאלה ואחרות שמשתפרות עם הזמן, ככל שהיא תדע יותר, ככל שיהיה לה יותר נתונים, כדי, ככל שהיא תדע יותר להתאים נתונים שהיא מביאה שדומים לנתונים הקיימים, היא תהיה חכמה יותר במובן של חוכמה, במובן הזה, כן? אנחנו תכף נדבר על חוכמה אחרת. הבנת המ המהות היא הבנה הרבה יותר מעמיקה. זאת אומרת, אני לא מסתפק במהות של הדבר, אלא אני, אני חותר לתפיסה פנימית יותר. אני רוצה להבין את המשמעות הפנימית של הדברים. למה הם קורים? בהבנת המהות אני שואל שאלות יותר מאשר... אני כאילו, שואל שאלות כדי לפרוך, כדי להבין יותר לעומק את הדברים, בצורה יותר מופשטת. זו הבנת המהות של הדברים. זה כמובן שאין לבינה מלאכותית, למשל, על, על יחסים. אתה לא מסתכל רק על המציאות החיצונית, איך דיברתם, איך נגעתם אחד בשני, איך דיברת, איך היא, עד כמה פעמים נפגשתם וכולי, אלא המהות שיש פה התקשרות, אחדות בין שתי נפשות, שהופכים להיות משהו אחד. אני יכול לזהות את ההיבטים החיצוניים של ההתרגשות כאן ואת הלב הדופק, אבל אני לא יכול להבין את המהות של קשר אנושי, של קשר בין זוג. מהות של נסיעה, החלפת, המרת אנרגיה כזאת אחת ואחרת. אני יכול להבין איך צריכה לראות נסיעה, אני לא יכול להבין את המהות של טרנספורמציית אנרגיה ושימור חומר או דברים כמו רעיונות כאלה. אני לא יכול להבין את המהות של נתינת ערך לעולם, מה זה ערך, מה זה ערך של האדם עצמו. את המהות של הדברים, שמהות היא תמיד, <coughs> סליחה, יותר גבוהה. מהות זה חשיבה יותר מופשטת. חשיבה יותר מופשטת זה חשיבה שלא נשענת על דוגמאות, על, על אירועים, על מדדים. אני מנסה להבין רגע את השורש של העניין, את השורש של הדבר עצמו, והשורש הוא תמיד חמקמק יותר. השורש קשור יותר לנקודת העין. את זה, היא לא יכולה להבין. לא יכולה להבין קשר בין הורים לילדים. היא יכולה להגיד, על פי ההיבטים האלה ואחרים של ההתנהגות שלכם בבית, אתם סובלים מאבא הפטרוני וכולי וכולי. אבל היא לא יכולה להבין את השורש מהות, הקשר בין הורה לילד ותפקיד ההורה שהוא לגלות את הכוחות בילדים. היא יכולה לתת לך מגוון אפשרויות שקשורות למציאות. כמובן שהבנת המציאות קשורה בהבנת המהות, אבל עדיין יש תפיסה שהיא מופשטת יותר. זו מתנה גדולה, כמובן. בינה מלאכותית. עכשיו, מה התפקיד שלנו? עם בינה מלאכותית יודעת להבין את המציאות כל כך טוב. התפקיד שלנו הוא לחזק את החשיבה המופשטת שלנו. חשיבה מופשטת היא, היא, היא מתנה אדירה לאדם. זאת אומרת, אמרנו שטכנולוגיה אמורה לחסוך הרבה פעמים מהאדם משימות שלא קשה לבצע, בלתי אפשרי לבצע, או שייקח לו המון זמן לבצע וכולי, ולאפשר לו לקפוץ מדרגה. ככל שאדם קופץ יותר מדרגה ומנסה להבין את השור של הדברים, אמרנו בזוגיות למשל למצוא את האחדות בין בני זוג, זה המעלה יותר, <coughs> יותר גבוהה של האדם. כי הוא מגיע לעצם הכוח שמופעל כאן, לא רק לריחוק מהכוח עצמו. או שוב, אנחנו עושים תנועה של טאמס-אפ ומופיע לנו. זאת אומרת, איזה כישורים אנחנו צריכים לפתח כדי להצליח בעידן של בינה מלאכותית? אז בואו נחשוב על כמה דברים שהבינה מלאכותית לא יכולה לעשות ושהיא יכולה לשרת אותי. אחד, לשאול שאלות. בלי שאלות, הבינה המלאכותית, היום אני, אני לא חושב, אני לא כזה בקיא, אבל אני לא מכיר בינה מלאכותית אוטונומית לחלוטין, שיודעת גם לשאול את השאלות וגם לתת את הפתרונות. היא לא יודעת לשאול שאלות. ולכן היא גם לא יודעת להציב מטרות. אתה צריך להציב את המטרה שאתה רוצה, לדעת להציב מטרות, מטרות נגזרת של שאלות. מה אני רוצה? מה הנקודה פה? ולשאול שאלות זה לנסות, רגע, לא מה אני רוצה להרוויח כסף, להבין מה המהות של הדבר. מה אנשים רוצים בטבע שלהם? מה זה קשר בין אנשים? לא להסתפק רק במה שאנחנו רואים כלפי חוץ, לחשוב בצורה רחבה יותר. שאלות של תכלית, שאלות של מהות, שאלות של התקשרות גבוהה יותר, שאלות של השפעה, כל אלה קשורים לחשיבה מופשטת. את זה המכונה לא יודעת לחשוב, וכנראה גם לא תדע. אתה יכול לצרף לה, ברגע שאדם יודע לשאול שאלות, שחותר יותר לעומק, שעוסק בלמה של הדברים, למה אני רוצה את זה. אני נותן, משתמש בהבנת המציאות של המכשיר כדי לטפס רובד, להבין מה אנשים צריכים בעולם העסקי, בעולם הפרטי שלי, להבין מה אנשים צריכים, להבין למה המציאות היא כזאת וכזאת. ואז להשתמש בכלים שנותנת לי הבינה המלאכותית של מציאת תשובות לשאלות שאני ספציפי שואל אותה, כדי לתת לי בעצם הם, מגוון רחב של מקרים ושל דוגמאות שהתרחשו ולכנס אותם בהתאמה למקרה שלי. זאת אומרת, בלי לשאול את השאלות הנכונות, אי אפשר להצליח עם בינה מלאכותית. מי רוצה להתחיל לעבוד איתה, צריך לדעת לשאול שאלות. וכדי לשאול שאלות, אתה צריך להיות סקרן. כדי להיות סקרן, אתה רוצה להבין יותר אנשים, אתה רוצה להבין יותר את הבריאה, את הטבע שלה. זאת אומרת, היא נותנת לך את המעטפת החיצונית, צריך להשתמש בה באופן נדיר, אבל לשאול שאלות, אדם צריך לא להסתפק במה שיש. וזו נקודה נוספת, לקבוע מטרות, לשאול שאלות, לא להיתקע בתמונת מצב אחד. בר אנחנו יודעים, שביעי לעשירי, זו דוגמה שקופצת לכולם. יש מלא נתונים, מלא נתונים, הבינה המלאכותית תן לך מלא נתונים, מלא אופציות לפעולה, במקרה כזה, במקרה כזה, אבל אם אתה חד-ממדי, אם אתה, ובדרך כלל חד-ממדיות תלויה בזה שלא התגברת על טבע רגשי מסוים שלוקח למקום מסוים, אם לא התגברנו על חד-ממדיות, התמונה שנשזרת מולי לא שווה כלום. כי אני לא רואה את האפשרויות, כי אני תקוע בתמונת מצב אחת. לכן העבודה היא בדרך כלל לפתוח את זווית הראייה. לפתוח את זווית הראייה זה לאפשר לעצמי. אמרנו חשיבה מופשטת, לחשוב יותר על המהות של הדברים. כשאתה חושב למשל, ניקח דוגמאות כדי להוריד את זה למטה. חשיבה מופשטת, חשיבת המציאות בקשר שלי זה מה אשתי נתנה לי, מה אני נתתי לה, זה ירידה לרזולוציות, מתי היא התקשרה אליי, לא התקשר אליי. חשיבה מופשטת זה מה מהות הקשר שלנו, איך אנחנו נהיים אחד. עכשיו, החשיבה הזאתי משפיעה למה אני רוצה להיות איתה אחד. איך אני נהיה מאדם פרטי לאחד עם אשתי. עכשיו, זה צריך לבוא לידי ביטוי בתוך המציאות עצמה. ואת זה אני צריך לבקש מה-AI מה בהרבה מקרים. זאת אומרת שאני רוצה לייצר קשר נכון, אני רוצה לייצר הצעה נכונה, אני רוצה לכתוב משהו, אני רוצה לעזור לאנשים להתגבר על מחלות. <coughs> את הנקודה הזאת ה-AI לא יכול להבין. כשאני רוצה להבין מה, מה המהות, למה שאנשים יבואו אליי לסדנה? למה? אז זה היה יכול לעזור לי בהרבה היבטים, אבל לא להבין את המהות של הצורך האנושי להתכנס, הצורך האנושי להתחבר, הצורך האנושי ל, ל, לגעת, וכולי וכולי. זאת אומרת, עצם השאלות והיכולת שלי להיפתח, יוצרת לי מגוון של אפשרויות, עסקיות, רפואיות, בכל העברים. וזה מחייב אותי בסופו של דבר, כשמישהו יש לו חשיבה מופשטת, הוא מתעלה מעל המציאות. בשפה היהודית, כמובן, זה גורם לו להגיע לנקודת האחד, לחפש את האחדות בכל דבר. זאת אומרת, הבינה המלאכותית, אם אני חותר גם לנקודה היהודית של העסק הזה, חותרת לחיפוש האחדות בתוך המציאות. שלל הדוגמאות, שלל הריבוי, היא יוצרת ממנו דבר אחד, על פי השאלה שלך, על פי הזווית הראייה של האדם עצמו. ולכן, ככל שאנחנו מצליחים... ללמוד יותר בחשיבה מופשטת, לשאול שאלות, לפתח סקרנות, לחזק את החוסן המנטלי שלנו, להיות מנהיגים, לדעת מה אני רוצה. לא להיתקע בתמונה אחת, אני מפתח את עצמי, להיות מסוגל, להשתמש בכלי האדיר הזה, שניתן היום כמעט חינם, בחלק מהמקרים מה חינם, בחלק לא, לכל אחד ואחת. וככל שאני יודע יותר מה אני רוצה להשיג בגלל שחשבתי מופשט, ניתן לי כלי אדיר, אני לא יודע, סתם שעשועים. אין בזה שום עניין, הבינה המלאכותית לא תשרת לו כלום. אין לה, היא לא אוטונומית, היא לא... היא לא תיתן לך תכלית בחיים. תכלית בחיים זה החשיבה המופשטת, לא החשיבה הקונקרטית. זה כוח החוכמה, לא כוח הבינה. תכלית, השפעה, משמעות, לא תיתן לך בינה מלאכותית, את זה אתה צריך לעשות לבד. זה העלייה... ג... את, אתה, אנחנו. זו העלייה היותר גבוהה, זאת אומרת, בכלל, כל מה שעושה הקפיטליזם, עושה החברה המודרנית, מפנה לי את הזמן. מפנה לי יותר כוחות. מפנה לי יותר אפשרויות, יוצרת לי חיי נוחות גדולים יותר, בכל ההיבטים, אני צריך פחות לעבוד, פחות מפעם, פחות לדאוג לקיום הפיזי שלי, פחות לדאוג למציאות כדי שאני אוכל להתעלות עם השאלות שלי. להגיע יותר גבוה, ללמוד יותר גבוה. ספרות החסידות, רוב העיסוק שלה הוא בחשיבה מופשטת. כשאחרי זה מורידים אותה לאנשים, אז אנשים רוצים לדעת, אז מה זה אומר לי? איך זה בא לידי ביטוי בחיים שלי? איך הרעיונות של בעל התניה משנים לי את החיים? אבל העומק, זה כשאתה בחשיבה מופשטת, אתה כאילו נוגע במשהו שהוא פחות מוגבל, נוגע לא נוגע, פרצת איזה גבול מסוים, אחרי זה תוריד אותו למטה. אוקיי, okay, ולכן כל אחד צריך לעצור ולשאול, רגע, אנחנו בפתחה של מהפכה, שעכשיו עברה לאזרחה פשוט. אם פעם היו משתמשים בזה גוגל, פייסבוק, כדי לטרגד, לאתר, כדי להתאים לצ'טבוטים וכולי וכולי, היום כל אחד יכול להשתמש בצ'אט GPT או בכל אחד מכלי ה-AI. זאת אומרת, כל אחד יכול להשתמש בהם. אבל אתה לא תשתמש בהם, אם אתה לא תדע חשיבה מופשטת, אם לא תהיה מנהיג, אם לא תשאל שאלות, אם לא תהיה סקרן, אתה לא תשתמש בהם. כאילו, מה תעשה עם זה? מה, בשביל שאלות שאתה יכול לענות לבד? אז לכן, והשימוש הוא פשוט, זה הולך ונהיה פשוט יותר ויותר. ככל שאתה יודע יותר לשאול שאלות, להוביל, להיות מתוחכם, הייתי יותר מתוחכמת איתך. אתה כאילו, קיבלת כלי, כלי חזק יותר בידיים שלך, רכב מהיר יותר, עכשיו תדע להשתמש בו. הוא יכול לעשות תאונה, בוודאי, אבל הוא גם יכול להביא אותך מהר יותר, נכון יותר, ממקום אחד למשנהו. ולכן צריך לשים לב שטכנולוגיה היא מתנה אדירה, רק היא דורשת מאיתנו. להתפתח יותר, כמו אמרנו, כל הקפיטליזם שמאיץ טכנולוגיות, מוריד מחירים, מאפשר לכולם שימוש רחב בדברים שפעם, מי היה חושב בכלל כמה היה עולה כדי להשתמש בכלל באיזה, ס... לפני 10-20 עשר, שנה, בכל מיני וריאציות שחברה רוצה להטמיע בתוך העסק שלה, בתוך הארגון של ה-AI. והיום זה ניתן לכל אחד כמעט בחינם. כל אחד בעסק שלו יכול לחשוב על איך הוא מטמיע את זה. ולכן צריך לקחת את המתנה הזאת ולהתחיל רגע לעצור, לשאול איך אני, אני מופשט יותר, איזה שאלות מעסיקות אותי, ואז ללכת למצוא את התשובות בתוך ה-AI. אוקיי, התבוננות יומית, מוזמנים להצטרף לערוץ, לא, לא אמרנו לכם עדיין, מוזמנים להצטרף לקבוצות הוואטסאפ, לקבל עדכון יומי. לגבי הסרטונים השונים ולגבי הסדנאות וכולי, ולהצטרף אלינו ללימוד הנהדר שלנו בימי ראשון, כל הפרטים בלימודי התבוננות באתר התבוננות, להשתמע בהתבוננות היומית הבאה.